I am living on the edge today. תתעלמו מהבלגן שמאחוריי. שלום, בוקר טוב, מה העניינים? מה קורה? היום אני מתרגשת. אני עושה משהו שאני אוהבת היום. אני הולכת להתאפר איתכם, ואני הולכת להתאפר מוגזם ברמות בשביל הסתיו. הנה יש את הנר, זה אומר ש... סתיו באמת מגיע. אז כמו שאתם שומעים, אני עדיין קצת חולה. אם אתם עוקבים באינסטגרם, אז אתם ראיתם שפרסמתי שהיה לי דלקת גרון וכאלה, אז הקול שלי עדיין לא 100%, אבל אני מרגישה מספיק, כאילו אתמול לא יכלתי לצלם, רציתי, אבל אני ממש ככה. היום אני כאילו קצת יותר טוב, החלטתי שאני לא יוצאת מהבית היום עדיין, כי אני עדיין לא 100, אבל זה יום מספיק טוב. כאילו אני מרגישה מספיק טוב כדי לשבת פה לבד ולהתאפר איתכם, ובגלל שככה כמה ימים באמת הייתי סמרטוט, בא לי ממש להתאפר כאילו full glam today. אנחנו נתחיל ונעשה אשלי חופרת ומתאפרת, ואני אספר לכם היום בסרטון היום גם על המוצר החדש שלי שאני משיקה אותו בשבוע הבא בסבב הבא של הפופ-אפים שלי, אז אני אדבר איתכם גם על זה. נראה לי נתחיל עם עיניים, כי כאילו אני אעשה נצנצים וכאלה היום, אז כן נראה לי. אז אני לוקחת פיינט פוט של MAC Soft Ochre, ואנחנו נניח את זה על כל העפף שלנו. אוקיי, אז אני אתחיל בלספר לכם באמת על הפופ-אפים. לצערי לא סיפרתי על סבב הקודם של הפופ-אפים ביוטיוב, כי לא הייתי ביוטיוב. שאגב, אני רוצה לספר לכם גם בסרטון הזה, שאתמול הייתה לי פגישה עם מישהי מגוגל, שיכול להיות שאתם מכירים אותה, אבל אני לא יודעת אם היא מפרסמת שהיא עובדת בגוגל, אז אני לא אגיד את זה בסרטון, כי אני רוצה לכבד אותה, כי אני לא יודעת אם כולם יודעים שהיא עובדת בגוגל, אז אני לא יודעת, אני לא אגיד. ממש ממש שמחתי לראות שמי שמטפלת היום, כאילו אחרי הרבה זמן שהיה וקום ולא היה מישהו שבאמת מטפל בעניין היוצרים בישראל, אז סוף סוף יש מישהי שעושה את זה, וזה לא רק מישהי, זה מישהי שיוצרת בעצמה. אז זה ממש ממש משמח אותי, כי אולי לפחות ככה בתור מערכת, כאילו המערכת קצת יותר תתמוך ביוצרים. פתיחה גרמה לי לתחושה שבא לי, כאילו בא לי להיות יוטיוברית. לא בא לי להיות, כאילו אני לא רוצה להיות טיקטוקרית. I said it. אני לא רוצה להיות טיקטוקרית. אני מעלה טיקטוקים, אני מעלה תכנים לשם, אבל כאילו כפלטפורמה זה כל כך לא אני, זה כל כך כל כך לא אני. רגע, אני אספר לכם מה אני עושה. לקחתי את הגיים צ'יינג'ר, אני משתמשת בגוון היט פן עם קצת קריסוויז, המברשת קריסוויז, ופשוט אני אתחיל קצת להגדיר כזה פה את הגבולות גזרה שלי. היט פן באמת זה הגוון המושלם, מושלם מושלם לכל גווני האור, לכל הלוקים, להתחיל איתו ככזה צבע מעבר והגדרה וכאלה. אני רוצה ללכת על משהו מצד אחד קצת מיושן מבחינת איפור, כי הוא הולך להיות מאוד מאוד כזה מנצנץ, ובא לי לשים ריסים מלאכותיים היום, ו- like all of it בא לי היום. מצד שני, כאילו אני אנסה כן לעשות את זה קצת יותר עכשווי, שזה לא יהיה כאילו יותר מדי מיושן. אז במקום לקחת את זה ממש ממש כאילו זוויתי ואייליינרים וחתולי וזה, אני כן אקח את זה קצת יותר גבוה כאן, ואולי קצת יותר עגול. אולי זה יהפוך את זה לקצת פחות 2016, if you know what I mean. אז פופ-אפים. אז הסבב הקודם, כמו שאמרתי, אתם, מי שעוקף אחריי, כאילו רק ביוטיוב לא ידע מזה. אז עכשיו אני יכולה לספר לכם שאני עושה סבב כרגע בחודש נובמבר של שני קניונים. הפעם, בניגוד לפעם הקודמת שעשינו שבוע בכל קניון, הפעם נעשה שבועיים בכל קניון. ונעשה את הפעם את קניון רמת אביב, שאני ממש ממש מתרגשת לרמת אביב, כי זה כאילו קניון הבית שלי. אם אתם בטוח יודעים את זה, אבל תמיד שכאילו אני צריכה לקפוץ לקניון או משהו כזה, זה בדרך כלל קניון רמת אביב. אז זה ממש מרגש בשבילי, כי זה כאילו הקניון שכל החברות שלי יבואו, ומשפחה, וכאילו יש משהו שמרגיש מאוד מאוד קרוב עם זה שאני עושה את זה פה. ואחרי זה, אז כאילו נהיה שם שבועיים, נהיה שם מה-30 באוקטובר, שזה יום ראשון הקרוב, עד ה-11 ל-11, שזה מגניב כי יוצא לי בין לבין גם היום הבחירות, אז גם אם אתם לא מהאזור, אתם לגמרי יכולים לבוא ביום הבחירות, וגם ה-11 ל-11, שזה בעצם יום הרווקים הסיני, אז זה קורה כשאני ברמת אביב.
So that's cool. אוקיי, אני לוקחת עכשיו the baby buffer, מברשת קטנה, היא מעולה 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 להרים צלליות ולהניח אותם במקומות נורא מדויקים. אז אני הולכת היום על לוק שהוא סתווי, אבל לא סתיו קלאסי, אני לא רוצה ללכת כאילו עכשיו על הבורדויים וכתומים, כי כאילו been there done that, יאללה, next, let's do something different. אז אני בחרתי, איפה הם? שרתי אותם שם, רגע. אז אני לקחתי שלושה פיגמנטים ממק, בעצם פיגמנט אחד שהוא טן, יש לי אותו, אני זוכרת, נראה לי יש לי אותו 15 שנה, הדבר הזה, זה באמת, שקונים את הפיגמנטים האלה של מק, הם לכל החיים, אז זה גוון מהמם, ואני רוצה להניח מעל זה היום שילוב של נצנצים, גם ברונזה וגם כסוף ביחד. בשביל להפוך את זה למשהו קצת יותר מעניין, אני הולכת לקחת עכשיו את הגוון on fleek, מהפלטה שלי, שזה גוון טופ, ואני הולכת להגדיר את האזור החיצוני, ואני חושבת שמשהו עם השילוב של on fleek והטן יצא שילוב ממש ממש יפה, של כאילו לא ממש סגלגל, לא ממש ברונזה, משהו ככה בין לבין, זה מה שיהפוך את זה, כמו שאמרתי, לקצת יותר עכשווי, כאילו מבחינת האיפור. אז אני לוקחת את זה עם הבייבי בפר, ואני אניח את זה כזה על ה-V החיצוני, ואני אטשטש את זה כלפי פנים. אז כמו שאמרתי, שבועיים נהיה ברמת אביב, ומרמת אביב אנחנו עוברים ישר לקניון הגדול בפתח תקווה, שזה קניון שקיבלתי המון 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 בקשות להגיע אליו. אני יודעת שיש לי המון המון קהל מהאזור, גם מפתח תקווה עצמה, אבל גם אני יודעת שבנות מהשומרון, מראש העין, אפילו בנות כזה מכפר סבא, אני יודעת, כאילו מגיעות לקניון הגדול בפתח תקווה. אז זה קניון כזה מרכזי שמגיעים אליו מכל האזור, ולכן אני חושבת שזה קניון גם מעולה שאני אהיה בו. אני יודעת, אני מקבלת המון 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 שאלות על הדרום. אני אגיד לכם את האמת, אני מאוד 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 רוצה להגיע לגרנד, לגרנד או גרנד, איך אומרים? גרנד? גרנד באר שבע, כאילו באנגלית אומרים גרנד. טוב, אתם לא מבינים מה קרה, תוך כדי שדיברתי איתכם, כרטיס זיכרון שלי היה מלא, אז הייתי צריכה להחליף אותו. ובקיצור, בינתיים רק תוך כדי שדיברתי ולא שמתי לב לזה, תשתשתי פה את העיניים כמו שאתם רואים. אז גרנד או גרנד באר שבע, גרנד באר שבע, I think that's where I was at. זה לא הסתדר איתם. אני אגיד לכם את האמת, הרבה פעמים ההצלחה שלי ביכולת שלי להגיע לתוך קניון, זה גם הרבה הרבה תלוי בביקוש שלכם, מהצד שלכם. אז אם אתם מהדרום ואתם ממש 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 רוצות שאני אגיע לשם, אני באמת, אם יש לכם כאילו קשרים או אתם מכירים או יש לכם דרך, או אולי דרך הפייסבוק או אינסטגרם או whatever, תגידו לקניונים שאתם רוצים שאני אגיע, וברגע שהם גם רוצים שאני אגיע, מבחינת מסע ומתן וכאלה, זה הולך הרבה יותר, הרבה יותר קל בינינו. בצורה, אני מאוד רוצה להגיע לדרום, פשוט זה עוד לא יסתדר ועוד לא יתאפשר. האמת שגם ככה בסבב הזה בנובמבר היה יוצא לי מאוד קשה להגיע לשם, אני לא יודעת אם הייתי מצליחה, בגלל שרמת אביב כבר היה סגור מזמן, ומיד אחרי פתח תקווה אני טסה למרוקו, שאני ממש ממש מתרגשת לזה, אני טסה עם משלחת של משרד החוץ, זה ממש מרגש. רגע, אני לוקחת עכשיו את טן, אני מכינה אותו, בוא נכין אותו, ומה שאני הולכת לעשות, כי אני קצת מתלבטת אם לשים את הנצנצים מעל או לערבב את זה בתוך. נראה לי אם אני ארבב אותם בתוך, הם ילכו לאיבוד, אז אני לא אעשה את זה, אני אשים קצת נצנצים מעל אחרי. אני הולכת לקחת שוב את הפיינט פוט שלי, קצת לנקות, ואני לוקחת את המברשת The Glitter Please, שאני יודעת שהרבה אנשים מתבלבלים בין זה ו-The Slim Shader, זה לא אותה המברשת, זה ה-Slim Shader, היא מאוד מאוד מתאימה להנחת צלליות, יבשות, דפקות וכאלה, ו-The Glitter Please זו מברשת מסוג שיער אחר ובנוי קצת אחרת, מאוד מאוד דק, זה יותר לעבודה עם מוצרים קרמים או נוזליים או נצנצים או דברים כאלה. אז אם אתם רוצים גם להשתמש בקונסילר או משהו כזה כדי לעשות cut crease או ניקיונות או כאלה, זה עם ה-Glitter Please. אני ראיתי אנשים עושים את זה עם The Slim Shader, no, not with that one, please. That's why I called it the glitter, please. אז אני נוסעת מיד אחרי זה. בקיצור, אז לוגיסטית גם היה מאוד קשה לי כאילו עם הדרום כרגע, אבל כן אני מאוד רוצה להגיע לשם.
בקיצור, אני מבטיחה שאני עובדת על זה. אז אני לוקחת את הפיינט פוט ואני קצת מנקה כאן, רק בשביל שהפיגמנט ממש יתפס טוב. ואני רוצה שרוב הפיגמנט יתפס ככה באמת במרכז העין. אוקיי, אז איפה הייתי? אז יש לנו את פתח תקווה, שגם אני ממש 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 מתרגשת, והאמת שאני מקווה שהסבב הזה יהיה לי קצת יותר קל מבחינת תמרון עם הילדים, כי הקניונים האלה הרבה יותר קרובים לבית שלי מפעם קודמת שהיינו בחיפה ובירושלים, פחות פקקים בשבילי לפחות, ותמיד שואלים אותי מתי תהיי שם, איזה שעות וזה. בגדול אני אהיה שם כאילו כל יום, השעות שאני אהיה שם זה בגדול כל השעות, כאילו אני לא עושה את הפתיחות ואני לא עושה את הסגירות, אבל בין לבין אני שם. אם אתם כן יש לכם אינסטגרם ואתם עוקבים אחריי שם, זה פשוט הכי טוב כזה להסתכל בסטורי ולראות ברגע שאני מפרסמת שאני שם או whatever, וגם אם לא, אז תדעו שכאילו בגדול, אלא אם כן כאילו קורה משהו whatever, כל יום אני אהיה שם, בין השעות 11-12 ל-7-8 בערב. With exception, כאילו, איך אומרים with exception? חוץ מי, לא יודעת למה הבאתי את זה. חוץ מי, אני כבר יכולה להגיד לכם, בימי רביעי אני מלמדת באוניברסיטת רייכמן בין 11:30 ל-1, אז אני אגיע אחרי זה, בימי רביעי. ומה עוד אני יודעת? נגיד בימי ראשון אני אלך הביתה, כי לליה יש בלט ולאריה יש חוג מתמטיקה ולאימנואל יש כדורגל, שלושתם בדיוק באותה שעה, אז כאילו זה ממש ממש קשה לקבל עזרה, אז אני אצטרך ללכת ולהיות שם עם הילדים שלי בחוגים. אז כאילו בימי ראשון בין, לא יודעת, 4-6:30 אני לא אהיה, אז כאילו אתם מבינים, זה כאילו ברמה כזאת, אבל חוץ מזה בגדול אני הולכת להיות בקניונים. אוקיי. עכשיו אני לוקחת את המברשת The Slim Shader, ואני לוקחת את הפיגמנט הזה, Pan, שהוא מהמם. אתם רואים איך זה פשוט ישר, רק נגעתי, זה פשוט נתפס. זאת מברשת ממש ממש טובה, כי היא ממש תופסת פיגמנט, אז היא מעולה להנחת צלליות. אז אני פשוט תופחת את זה ככה על כל האף שלי עכשיו, ממש מפנימה עד החוצה, ומגיעה גם ל-on fleek, ממש מגיעה עד לזה. בקיצור, אז דיברתי על הפופ-אפים, אוקיי, רגע, פתח תקווה גם יוצא לנו, זה בעצם מה-12 לנובמבר עד ה-25 בנובמבר, עד יום שישי, שה-25 יוצא גם Black Friday. אז אתם יכולים גם לשער מה זה אומר לגבי הפופ-אפ שלי, אז אני ממש מתרגשת לזה. מה עוד? אוקיי, אז כאילו, אז ב-25 אני שם, ואז ב-27 אני כבר טסה למרוקו עם משרד החוץ, עם משלחת של משרד החוץ, שזה נורא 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 מרגש אותי. אנחנו נוסעים בעקבות ההסכמי אברהם, להראות לעולם דרך המדיה כמה שזה נהדר כשאנחנו בעצם עושים שלום. ושאנחנו מדינה שרודפת שלום ולא רוצה מלחמות. תראו זה יפה, וואו, זה ממש ממש יפה, אני מתה על זה. שהבטחתי להגיד לכם בסרטון הזה זה על המוצר החדש שאני בעצם משיקה. נתתי כל מיני רמזים וטיזרים ברשת שאמרתי שהמוצר החדש הוא מעולה לחורף, או שהוא בדיוק בזמן לחורף. אז המוצר הוא, קוראים לו The Treat Me Right 5-in-1 Lip Treatment. זה בעצם ליפ באם, טיפול לשפתיים. אתם יכולים כמובן לשים את זה מתי שאתם רוצים, הוא שקוף לגמרי, כל מי שרוצה, כאילו גם לצעירות, גם למבוגרות, גם לגברים, גם לנשים, כל מי שרוצה לחות בשפתיים. והקטע פה 5-in-1, כי הוא עושה לחות, הזנה, מחליק, מגן ו... מרכך את השפתיים, אז הוא עושה את כל זה, אז זה באמת 5-in-1, אבל זה יותר מרק 5-in-1. כמו שאתם מכירים אותי, כל מוצר שאני עושה במותג שלי זה End with Beauty, זה End. רוצה לספר לכם קצת על הרקע של איך נוצר הרעיון בעצם לעשות את המוצר הזה. אז, אבל אני לא רוצה סתם לדבר, אז אני אתאפר תוך כדי, ואז כן.
אוקיי? טוב, אני אשלי חופרת ומתאפרת, זה מאוד קשה, כי צריך גם לחפור, גם לחשוב וגם להתאפר בו זמנית. זה מאוד קשה. אני הולכת להשתמש בנייר הזה שהגיע בתוך קופסה של הפיגמנט כדי להניח את הנצנצים על זה, כי נצנצים זה הדבר הכי מלכלך ביקום. כי אני רוצה להרבב, כמו שאמרתי לכם, בין הכסף לבין הברונז. לפני הרבה הרבה שנים הייתי במפעל במילאנו, שאני מייצרת שם נגיד את ה-Game Changer, והם בעצם דיברו איתי על טרנדים בעתיד באיפור. ואני לא יודעת אם אתם יודעים את זה, אבל בעצם מי שמגדיר או מכתיב את הטרנדים בעולם האיפור, תכלס זה המפעלים. הרבה אנשים חושבים שנגיד מותגים כמו דיור ושנל וכאלה, הם באים למפעלים ואומרים להם, אנחנו חוזים שהטרנד הזה יהיה בעוד כמה שנים, ובוא נייצר את המוצר הזה. לא, זה לא עובד ככה. לרוב מה שקורה זה שהמפעל מפתח איזושהי טכנולוגיה, חוזה שזה הולך להיות הטרנד, בגלל שהם כאילו עבדו על הטכנולוגיה הזאת וזה וזה וזה, הם מנסים להחדיר את הטכנולוגיה הזאת לשוק, אז הם בעצם פונים לחברות הגדולות האלה, כמו דיור ושנל ויב סן לורן וכל אלה, ומציעים להם בעצם את הטכנולוגיה או את המוצר, מנסים להדליק אותם על הרעיון, והם אומרים להם, אני לא מצליחה לפתוח את זה, רגע, משהו פה לא עובד לי, הנה, אומי גאד, שפכתי מלא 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 נצנצים, מלא מלא. עכשיו יש לי מלא נצנצים, גם מלא אצבעות. הנצנצים האלה, I'm never gonna be able to get rid of them now. בואו נשים טיפה מהברונזה. בעצם, אז הם מנסים להדליק את החברות האלה על הרעיון, והם מוכרים להם את הטכנולוגיה בדרך כלל בהתחלה, בבלעדיות, זאת אומרת, בהתחלה זה כאילו הטכנולוגיה הזאת הולכת רק לדיור, ואז נגיד אחרי שנתיים או שלוש או whatever ההסכם שלהם אמר, הם יכולים כבר להתחיל למכור את הפורמולה או הטכנולוגיה שעומדת מאחורי הפורמולה לחברות אחרות גם. ובגלל זה אנחנו תמיד רואים כאילו דברים נורא נורא מהפכנים קורים אצל המותגי יוקרה, ואז לאט לאט מחלחלים לכולם. אוקיי, אז מה שרציתי להגיד לכם זה שלפני כמה שנים שאני הייתי במפעל, אז המפעל בא ואמר לי, אנחנו חוזים שבעוד 3 שנים, ליפ אויל זה הולך להיות מאוד מאוד חזק, בואי תראי את הפורמולות שאנחנו כבר הצלחנו להגיע להם, הולך להיות אקול, הולך להיות כאילו נורא נורא גלוסי וטיפולי עם צבע ביחד, ואכן, כמו שאתם בטח כבר יודעים, אנחנו באמת רואים מלא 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 ליפ אוילס היום בשוק. זה בדיוק בגלל זה, כי כאילו המפעל מכר את הרעיון לכל החברות האלה. אני, כשישבתי שם במפעל והציגו לי את זה, אמרתי מהמם, אני מתה על ליפ אוילס, אני מתה על הרעיון הזה של משהו שנותן קצת צבע והוא גם טיפולי בו זמנית, חולה על זה. שנייה, רגע, אני צריכה את הגליטר פליז שלי עוד פעם, אבל הוא מלוכלך, אז אני אשתמש בצד השני ואתם לא הולכים לשפוט אותי, כן? תודה. אני לוקחת קצת מהגליטר גלו של Too Faced. בקיצור, אז אני ממש אהבתי, ואם אתם זוכרים, כאילו היה ליפ אויל של קלרינס, שלפני שנים ממש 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 אהבתי להשתמש בו. רגע, סליחה, אני קצת מרוכזת, לוקחת את הגליטר גלו שלי עכשיו על המפרשת, ותופחת מעט מעל, כי אני רוצה בסיס דביק שהנצנצים יתפסו. קשה, קשה, עוד פעם הכרטיס זיכרון שלי כאילו היה מלא, ורוקנתי אותו עוד פעם, לא יודעת, אז פשוט החלפתי כרטיס זיכרון, כי אולי יש בעיה בכרטיס. קבע שזה יהיה טוב עכשיו. איפה הייתי? בקיצור, הייתי ברעיון שאמרתי, אפשר פשוט להרבב, אז זה הרבה יותר מדבר את השפה שלי, ואת הערכים שאני דוחפת במותג שלי, שצריך מוצרים שאפשר לעשות גם וגם וגם, גם מבחינת לשמור על הארנק שלנו, אבל גם לשמור על איכות הסביבה, כאילו לא צריך עכשיו להתחיל למכור בעיניי סטים של 3-4 גוונים של ליפ אוילס, שבעצם אפשר לייצר כאילו לבד את מה שרוצים ובעוצמה שרוצים, וככה גם אפשר שהוא יהיה שקוף ואפשר לשים אותו בלילה, כי את כל הליפ אוילס האלה עם הצבע אפשר לשים בלילה כשהולכים לישון. אז אמרתי, זה מה שאני אעשה. בקיצור, אז מה שיש בתוך אני לא קוראת לזה ליפ אויל, כי הוא לא נראה כמו שמן, זה לא כמו הליפ אוילס הרגילים, אז זה טריטמנט, אבל למעשה מי שראתה את הטיזר שלי באינסטגרם שהעליתי את התמונה הזאת, אז אפשר בהחלט לראות,
אני אראה לכם, אוקיי, זה מגיע ככה, לוקחים, למה עשיתי ככה? כי כאילו הרבה יותר טוב גם להוציא קצת על האצבע ושזה לא יהיה יתערבב עם כל מיני צבעים, ככה זה יישאר כאילו נקי, אז או על האצבע ככה, ואז אפשר לראות, אז בעצם יש בזה את כל השמנים, הוא לא עווה, אוקיי, וככה אפשר גם להבין שהוא, טוב, ברגע שאני שמה את זה, על השפתיים, אתם יכולים לראות לפי הברק, זה מתפקד כמו אויל, כמו שמן לשפתיים. אתם לא צריכים לדאוג אם יש לכם אור שמנוני או משהו כזה. רק הייתי דואגת באמת אם יש לכם חצ'קונים באזור השפה, אוקיי? יש בזה חמת שעה. חמת שעה הוא, זה לא להיט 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 אם יש לכם כאילו התפרצויות של אקנה על השפתיים. אבל יש אנשים שזה לא מזיז להם, אז תנסו אתם, אבל אני אומרת לכם מראש. יש בזה חמת שעה, יש בזה שמן קיק. שם כי לא סותם לגבוביות, יש בזה ויטמין E, ויטמין C, יש בזה סקואלין. סקואלין זה בעצם רכיב, סקואלין זה כאילו הלא טבעוני שלו, אז סקואלין זה הגרסה הטבעונית, זה שמן, שמן, סקואלין אויל, זה פשוט רכיב שנותן המון המון הזנה לאור, לשפתיים וכו'. אלה הדברים באמת ה... עיקריים. יש בזה, אגב, אתם תראו שכתוב על הקופסה, וזה רק בגלל חוקים ורגולציה, כתוב על זה ביזוואקס, אבל זה מוצר טבעוני לחלוטין, וזה ביזוואקס סינתטי, שעבד דבורים סינתטית, אוקיי? אני אומרת לכם מראש, פשוט בישראל לא כותבים סינתטיק ביזוואקס, מבחינת משרד הבריאות, רושמים רק ביזוואקס, והאמת שזה די מטומטם, וכאילו אני אפילו התנגדתי ואמרתי, כאילו, אבל למה? למה לרשום את זה? זה מבלבל, אנשים שהם טבעונים מסתכלים, אבל אמרו לי, אין מה לעשות ככה זה. אז אתם יכולים לראות שיש על זה אפילו את הארנב, it's cruelty free, לא נוסע על בעלי חיים, טבעוני לגמרי, בלי שום דבר מהחי, ויותר מזה, הוא ללא גלוטן, אז גם אם אתם אלרגים או יש לכם רגישות לגלוטן, הוא ללא גלוטן, והוא נבדק דרמטולוגי או רגיש. אז כן, the treat me right. ונגיד, כתבתי על זה, treat your lips right when you want, as much as you want, especially a night before bed, עם סמיילי, אז זה מה שכתבתי על זה. והפרו טיפ שכתבתי פה, אתם תראו אותי גם עושה את זה עכשיו היום, למראה טבעי ומעודן, יש להרבב את the treat me right, עם הגוון האהוב עליכם, מסדרת the switch it, up duo lipstick and gloss. אז אתם תראו שכשאני בעצם מערבבת את זה, איך אני עושה את זה, ואני פשוט מגיעה למשהו מדהים ויפה וג'וסי ומושלם לחורף. אוקיי, כמו שאתם רואים, הנחתי את כל הנצנצים שלי בינתיים, ועכשיו כל הפרצוף שלי נצנצים, אבל אני שוקלת אם לנקות עכשיו או אחר כך. בואו ננקה אחר כך. מה שאני אעשה קודם זה אני אקח עיפרון שחור ואני אעשה את הטייט ליין, כי גם עם זה שאני לא הולכת לעשות אייליינר היום, אני רוצה שקו הריסים שלי יהיה מאוד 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 שחור, וכמו שאמרתי, נראה לי אני הולכת להדביק ריסים היום, משהו שאני, מאז שיש לי את הסרום שלי לריסים, והריסים שלי ככה ערכו, ויש לי את המאסקרה שאני כל כך אוהבת, אני לא כל כך מוצאת את עצמי מדביקה ריסים יותר, אבל היום בא לי. אמרתי לכם, we are going full glam today. אני שוקלת עם להגל ריסים, נראה לי אני לא יג... מה? איזה מצחיקה אני, יו, תקשיבו. מתי פתחתי את המאסקרה, אוקיי, שהייתה לי פה במגירה, תראו. פתחתי אותה ואין כלום. זה הסמפל של האריזה, שהשארתי את האריזה. זה היה לי פה במגירה והייתי בטוחה שיש לי פה מאסקרה, אבל אין לי פה מאסקרה, אז אני צריכה עכשיו לעלות למעלה ולהביא מאסקרה, so I will be right back. הכוח של העריכה, חזרתי ולכם זה היה רק שנייה. אז אני לוקחת את המאסקרה, ואני נכנסת צמוד לקו הריסים, ואני קצת מעלה את הריסים שלי, אבל אני לא מעגלת אותם כדי שיהיה לי קל יותר להדביק את הריסים המלאכותיים היום. אז זה גם טיפ ממני, שאתם מדביקים ריסים מלאכותיים, לא לעגל ריסים, אם הריסים שלכם ממש מתעגלים, הנה תראו אפילו כאילו בלי מעגל ריסים. המאסקרה הזאת ממש מרימה, אז היא עושה עבודה מדהימה, אז אני לא יכולה לעגל ריסים היום. וואו, תראו זה יופי. אימא, לכמה זמן מאז ששמתי נצנצים על העיניים. אז בזמן שהמאסקרה שלי מתייבשת, אתם יכולים, אני חושבת, לראות שיש לי מלא נצנצים שנפלו לי על הפנים. אז מה שאני הולכת לעשות זה לקחת סלוטייפ. סלוטייפ. ואני עושה את הפעולה הזאת. וזה מעולה, אתם לא מבינים כמה נצנצים זה מרים.
זה בדיוק הסיבה למה עשיתי את העיניים שלי קודם, כדי שאני אוכל לעשות את זה. אתם יכולים לראות כל הסלוטי פנצנצים. אז זה מעולה, זה עובד. עושים את זה, ואז הנה, אני חושבת שאתם כבר יכולים לראות את ההבדל בין הצד הזה לצד הזה, אתם רואים? בקיצור, אז בהמשך לזה שאמרתי לכם שהייתה לי אתמול פגישה עם מישהי בגוגל, שזה למעשה יוטיוב, מי שאחראי על יוטיוב. כאילו דיברנו על כל העניין הזה של שורטס ושל קהילתיות, וניסיתי להבין מה השתנה מאז שלא הייתי ביוטיוב וכזה. והם בגדול אמרה לי שמה שמאוד מאוד עוזר לזה שיוטיוב יראה לכם או ימליץ לכם על סרטונים שלי כדי שלא תפספסו, כי כאילו דיברנו על העניין הזה של הסאבסקרייב ופעמון, וכאילו למה עדיין אנשים שלחצו על הפעמון לא מקבלים התראות לסרטונים וכולי, משהו שבאמת מחרפן יוטיוברים כבר הרבה זמן. והיא בעצם הסבירה לי שיוטיוב, כאילו הוא בעצם מחליט עבורך מה הוא חושב הולך לעניין אותך לראות. אז גם אם נגיד לחצת על הפעמון, הוא לא יתריע אותך על כל סרטון אם הרבה זמן לא בחרת לצפות בערוץ הזה. אז הוא כאילו אומר, אוקיי, היא לחצה על הפעמון, אבל זה לא באמת מעניין אותה לראות את זה יותר, אז הוא כבר מפסיק להתריע. אם אתם כן מעוניינים להמשיך לקבל התראות לגבי הסרטונים שלי, מה שמאוד יכול לעזור זה קודם כל שאתם רואים שיש סרטון חדש שלי, כנסו ותראו אותו, כי אז האלגוריתם מבין שזה מעניין אתכם. ושתיים, תלחצו באמת לייק על הסרטון. כשאתם לוחצים לייק על סרטון שאהבתם, ככה יוטיוב יודע אם אהבתם את התוכן וימשיך להציע לכם תוכן דומה. אז זה משהו שנגיד למדתי אתמול ואמרתי שאני אגיד לכם. נראה לי אני נצנצים יותר, כאילו יש פה אחד, שתיים, אבל אני אחסה אותם גם ככה עם המייקאפ. אז בואו נמשיך לפנים. אני לוקחת קצת לומינייזר, שזה בעצם הפריימר שלי, אני לוקחת את זה על הידיים. אני מערבבת את זה טוב טוב טוב. אם אתם רואים שאני קצת מבריקה, זה בגלל שכבר יש לי על הפנים, שמתי חומצה הילורונית, סרום של חומצה הילורונית של The Ordinary בבוקר, ומעל זה את הקרם לחוט עם הגנה של Fenty Beauty. אני עושה עוד סבב של ניסיונות על כמה מוצרים של The Ordinary, כדי לעשות לכם סקירה. כמה ארוך יהיה הסרטון היום? רציתי להגיד לכם, תנחשו ותרשמו בתגובות, אבל אתם לא יכולים, כאילו, רק אני יכולה כרגע לנחש, כי אתם כבר רואים את אורך הסרטון. אוקיי, אני הולכת להשתמש במייקאפ הזה. זה ה-Woke Up Like This של איל מקיאז'. אני רוצה ממש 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 להמליץ עליו. הוא מדהים. זה מייקאפ מדהים. הוא עמיד. הוא מכסה. אני חושבת שהוא גם יתאים לכל כך הרבה סוגי אור. אני באמת כל כך אוהבת אותו. יש עליו הייפ מטורף, ואני חושבת בצדק. אני יכולה להגיד לכם שבשבילי אני אוהבת לשים ממש ממש מעט ממנו, כי אם שמים יותר מדי זה יכול להרגיש לי קצת יותר מדי כבד או קייקי בשבילי. באמת שמה מעט, אתם תראו. אני גם לא צריכה הרבה, אז אני אקח טיפ טיפה עם המברשת The Airbrush. אתם רואים, רק כאילו ממש איפה שיש לי אדמומיות וכאלה, ואז לאט לאט אני בונה את זה שוב, רק איפה שאני צריכה, כי באמת יש לו כיסוי מעולה, ויש לנו נטייה קצת להיות קייקי אם שמים פשוט יותר מדי, אז תראו, לא צריך הרבה, זה אני חושבת הסוד עם המייקאפ הזה. תראו איזה יופי, וואו, זה מייקאפ מהמם, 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 מהמם. ואיזה גאווה, שזה כאילו ישראלי. שזה כאילו לא ישראלי, כי זה כאילו חברה אמריקאית, אבל תכלס מי שעומד מאחורי זה ישראלים. גיל מקיאז' ממש ממש כזה כבש את אמריקה לאחרונה, אז כל הכבוד להם. תראו, באמת, שמתי כאילו כלום, תראו כמה עוד נשאר לי על היד, והאור נראה מדהים. אני כן חושבת שאני יכולה עוד קצת כיסוי פה, אתם רואים שאני עדיין אדומה פה, אז אני אכסה עוד קצת פה, אבל ככה אני ממליצה לעבוד עם המייקאפ הזה ועם המברשת הזו, אז בכלל, לא הייתי משתמשת בספוגית למייקאפ הזה, כי אז כאילו באמת לדעתי, לא, אתם יודעים מה, I take it back, זה עובד מעולה עם ספוגית, אבל פשוט מקבלים כיסוי הרבה יותר ערב. הרבה יותר גבוה, הרבה יותר ערב. נגיד אם הייתי עכשיו מעברת קלה, אז אולי הייתי משתמשת בספוגית ולא במברשת. אבל כאילו ליום יום, מברשת. לקונסילר אני משתמשת בשייפ טייפ, ואני משתמשת בגוון לייט. אני בטעות קניתי גוון פייר, והוא בהיר לי מדי. אז צריך להיזהר קצת, לא לקנות בהיר מדי. ולמברשת, או The Baby Bye Bye, או The Nose It All, The Nose It All, זה באמת
מברשת לקונסילר מדהימה בגלל שהיא בשיפוע, אז זה ממש ממש נוח להיכנס לאזור הזה מבלי להרוס את האיפור או whatever. וגם אני אוהבת שאני יכולה, אתם רואים, פשוט לחדד כזה את ה... את האזור החיצוני של העין כדי לתת ליפט. תראו זה יופי. זה מצחיק כי כשאני הוצאתי את המברשת הזו, the nose at all, אני מאוד מאוד התלבטתי, אני מאוד מאוד אהבתי אותה, אבל אמרתי אני לא חושבת שאנשים יקנו אותה. כי היא מאוד מאוד נישתית ומאוד מיוחדת, ואני לא חושבת שכל אחד כאילו תתחבר לרעיון, כאילו זה לא כמו שאנחנו מכירים. כאילו קראתי לה the nose at all כי ייצרתי אותה בשביל הצללות אף. ובאחד הסרטונים אני חושבת שאמרתי שאני מאוד אוהבת אותה גם לקונסילר. ואז מה קרה? בפופ-אפ, המברשת, אני חושבת הכי נמכרת, הייתה הזאת. כולם באו לקנות אותה בשביל קונסילר. אז בדיעבד זה מעולה שהוצאתי אותה, אני ממש שמחה. וזה פשוט מראה לי כמו כל פעם מחדש, דברים שאני חושבת שכאילו ימכרו בטירוף, לאו דווקא עם אלה שנמכרים בטירוף, וכאלה שאני בכלל מתלבטת אם להוציא אותם, כי אני חושבת שאף אחד לא יקנה אותם, אז דווקא אלה המוצרים שהכי קונים אותם. אז זה מראה שלמעשה... אני לא מבינה כלום. אי אפשר לדעת את הדברים האלה. אז זהו, אז יש לי כיסוי כאילו טוב, מספיק טוב להיום, אני לא צריכה יותר מדי. אנחנו נעשה קצת הצללות, אני הכנתי את המוצר של טום פורד, אני לא מוצאת אותו, הכנתי את זה. Where are you? Here it is. Found it! זה מוצר, מה זה ישן? יש לי זה יותר מדי זמן, תכלס זה כנראה כבר ג'יפה ומלא בבקטריות, אבל אנחנו הולכים להשתמש בזה היום anyways. אבל זה מוצר כאילו יקר מדי לקנות ממנו עוד ועוד ועוד, לא? אז אני לוקחת את הדיפיוזר. הדיפיוזר היא זוויתית, אוורירית, אני לוקחת מהקרם קונטור הזה, ואנחנו נבנה בעדינות פה את ההצללה. אוח, זאת מברשת כל כך טובה. כאילו רציתי להגיד למוצרי קרם, גם לסומק רגיל, אבל למוצרי קרם אני חושבת שזה ממש קשה למצוא מברשות טובות. אז כאילו למוצרי קרם זה אימא לבאבלה, אני משתמשת בזה גם לסומק רגיל, אבל אני פשוט, לי אישית העדפה שלי זה לסוג שיער הזה, או של ה-BBP 2.0, או הבלאש-אפ, שלמעשה זה אותו סוג שיער פשוט בצורה קצת אחרת, אבל גם הדיפיוזר מעולה לסומק רגיל, אבל תראו, עם מוצרי קרם, איך זה מצליח להתמודד עם זה ולטשטש את זה. אני לוקחת עוד פעם את ה-Nose at all עם קצת מהקרם קונטור ונעשה באמת את מה שהמברשת הזאת אמורה לעשות, שזה זה. הגוון הזה קצת חם מדי להצללת אף לדעתי. יש לי מוצר יותר טוב. בגלל שהגוון קצת חם, אז מרגיש לי שאני צריכה טיפ-טיפונת קונסילר כאן. לנקות את החמימות. Cute little nose, we're all good. תקשיבו, אני מזיעה, אני ממש מזיעה, אני לא יודעת למה אני לא עומדת לי כמה זקן, אני שפה ומזיעה. נשים פודרה, אני משתמשת ב-loose powder של Maybelline, ה-Fit Me, אני מתה על הפודרה הזאת, אני לא יודעת אם עדיין מוכרים אותה בארצות הברית. יש לי אותה גם הרבה זמן, כל כך טובה. ואני אוהבת להשתמש ב-huge brush לפודרה ככה בתפסורת, אני תופחת את זה פנימה. ממש מחדירה את הפודרה לתוך המברשת, מורידה את האקסס, ותופחת. שמה שכבה ממש דקה של פודרה, אני רוצה שזה יראה יותר מדי, אבל בגלל שאני יושבת כאן באמת בלי מזגן ועם טרנינג ואני מזיעה, אני בטוחה שתוך שנייה אני הולכת להיות כאילו מבריקה. זה בטוח, אבל... whatever, it is what it is. אני אעבור עכשיו רגע לגבות. אם כבר בסרטון הזה אני אספר לכם על מוצר מאכזב, שזה הג'ל לגבות של אנסטסיה. זה מוצר שאני לא אקנה שוב, אני פשוט חושבת שהג'ל של בנפיט הרבה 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 יותר טוב, הוא הרבה יותר מרזיק, ואפשר לעבוד איתו, כמו שאתם רואים, אני ממש עובדת איתו. ואני אוהבת אותו אפילו יותר כשהוא לא חדש, אחרי קצת זמן שהוא גם, שהוא מתחיל קצת להתייבש מבפנים, אני חושבת שהוא נהדר. אחר כך נמלא את הגבות. בינתיים אנחנו נחמם עוד קצת את הפנים עכשיו. השתמשתי ממש מעט קונטור, אז אנחנו ניקח קצת ברונזר. אני אקח שילוב של מאווי והוואנה. וכרגע, בגלל שאני עושה כאילו שילוב, אני עושה מה שנקרא ברונז טורינג, שזה גם ברונזר וגם קונטורינג ביחד. לא משהו מוגדר יותר מדי, אני חושבת שזה נראה מעולה. על המבנה פנים שלי. נדביק את הריסים. עכשיו אני בהתלבטות אם נשים משהו שהוא כאילו all out
משהו מעודן יותר. אלה ריסים של תהילה, תהילה גוטליב, תהילה לשז. הם ממש ממש טובים, אני אוהבת לפרגן לה כי הם מעולים. שמש בהם, כן, נראה לי, נראה לי, איך זה, like full, full, all out. Make you feel good in makeup. בואו נראה אם אני צריכה לגזור אותם. נמדוד אותם. לאלה קוראים חן, אז אם תאהבו אותם, שתדעו מה שם הדגם. Oh, they're so pretty. Yo, קשה לי, רגע, אני צריכה להתקרב, אני לא רואה כלום. כן, אני צריכה טיפה לגזור אותם, כי הם צריכים להיות ככה. אוקיי, אנחנו נגזור אותם טיפה. תקשיבו, אני הולכת לשמיים אתכם, אני הולכת לגזור אותם, להדביק אותם. אני הולכת להוריד בינתיים חולצה קצת, כי חם לי, I'm not gonna lie. ואני אחזור אחרי שאני כבר אהיה עם הריסים. עברתי עם הריסים, והאמת שזה מצחיק אותי, עכשיו תוך כדי, כאילו, הורדתי את החולצה, כמו שאתם רואים, אני גוזייה כזאת מתחת, וזה מצחיק אותי שאני עושה כאילו לוק חורפי וסתיו וזה, וכאילו תחס אני יושבת פה ומזיעה. זה לא רואה, יצחיק אותי. אני חוזרת לבייבי בפר, ואני חוזרת להיט פן, ואני טיפה פשוט אתשטש כאן למטה, אתם יודעים, לתת לעין שלי כאילו שתהיה גדולה, ולהגדיר אותה וכולי. ולהשלים ככה את הלוק, תראו זה יפה. את הריסים האלה הדבקתי קצת יותר מדי פנימה, הייתי צריכה קצת יותר החוצה אם אתם רואים, אבל לא נורא, כל טוב, כל טוב. כמו שאתם הבנתם, אני לא הולכת לשום מקום מוכר היום. זהו, ממש ממש בקטנה, ועכשיו רק טיפטיפונת מסקרה על הריסים התחתונים, וזהו, זה מה כל מה שאני עושה בעיניים. איזה יפה זה אבל, נכון? love it. נעשה רגע רק את הגבות, צ'יק צ'ק צ'יק צ'ק אני עושה גבות, צ'יק צ'ק, ממש הכי מהר שיש. לסומק אני קוחת את המייקאפ by Mario Earthly Pink, זה גוון קצת כהה, אני שמה אותו על גב כף היד, כמו שאתם רואים הוא מאוד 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 חזק, אז אם שמים אותו ישר לפנים אפשר לעשות טעויות. אני לוקחת את הבייבי איירברש, שזו... זה למעשה מאוד מאוד דומה לאיירברש של המייקאפ, פשוט בקטן. אז או לעשות עם זה מייקאפ נקודתי, או לדברים נגיד כאלה, אז אני לוקחת את זה מגב כף היד. חיוך קטן. איזה יופי. וואו, זה נראה כל כך טבעי, אני מתה על זה. פשוט שבאמת ששמים את זה ישר מהסטיק. No. No. קטמי, קטמי, קטמי. אני הולכת לקחת ממש מעט. וכאן מהשפיץ של הגבה, פשוט, אתם רואים, להרים את זה למעלה ולטשטש כלפי כל השאר. תראו איך זה מחבר את זה ממש ממש יפה. מהמם! עם הבלאש-אפ אני נכנסת לתוך פלורנס ומונקו, ואני לוקחת שילוב של השניים. פשוט עוברת על זה, תראו, it's so pretty. Love it. ועכשיו אני יכולה להראות לכם בעצם את כל המטרה של ה-lip treatment שלי, או ה-lip oil, איך אפשר בעצם לערבב את זה לתוך הגוון ליפסטיק שלכם. אז בשביל הלוק הסתווי חורפי הזה, בחרתי היום בוויקטוריה, שזה גוון שמפחיד כל כך הרבה אנשים, אבל בפופ-אפים פתאום אנשים גילו את הגוון הזה, והבינו שהוא הרבה פחות מפחיד ממה שהם חשבו, וממש ממש ממש יפה. אז מה שאני הולכת לעשות איתו, זה אני הולכת לתפוח אותו. ככה על השפתיים, לא לשים מלא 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 ממנו. אני שמה, אל תראי, סליחה, אני לא יכולה לעשות את זה בזמן שאני מדברת, אני שמה, אבל אני שמה שכבה ממש עדינה. עכשיו שימו לב, אני מאוד מאוד בהירה. אם אתם קצת יותר כהות ממני, זה יוצא אפילו ניוד עליכם, אוקיי? פשוט אני ממש בהירה, אז הרבה פעמים הגוונים שלי שהם יותר כהים, עליי הם נראים ממש כהים, אבל על הרוב הקהל הישראלי זה גוונים מאוד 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 טבעיים. אז תנסו לדמיין את הגוון הזה. עליכם, על הגוון שפתיים שלכם, על גוון העור שלכם. אוקיי, אז זה ויקטוריה, ואני יכולה ישר לעשות את זה מפה, אבל לא בא לי שכאילו זה יתלכלך, אני יודעת שזה נקי ולבן, אז אני פשוט לוקחת טיפטיפונת עם האצבע שלי, ממש, כאילו ברמה של כזה, אפשר אפילו קצת יותר, כל תלוי בכם, ואני פשוט מניחה את זה מעל. אפשר לעשות את זה עם מברשת כמובן, אבל אתם יודעים. אני לא באמת מצפה שכל אחת פה מתאפרת כל יום עם מברשות בשפתיים. לפחות אני לא משתמשת כל יום במברשת שפתיים. אני לוקחת עוד טיפונת, ואתם יכולים לראות שלמעשה מה שהצלחתי לעשות זה סוג של טינט, סוג של אויל, משהו די שקפקף, קצת צבע, ממש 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 יפה, אפילו ליום יום. והנה, אני צריכה לסדר את השיער, כי השיער שלי לא מסודר בכלל. בכלל, מה קורה? טוב, אני צריכה לסדר את השיער שלי. אנחנו נעלה אותו בחזרה.
היה יותר טוב שהוא היה למעלה. אז הנה, אני מאופרת, full glam, feeling better, מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה. כמו שאמרתי, זה יהיה זמין לרכישה מיום ראשון, אני משיקה אותו בעצם בפופ-אפים שלי, אז אם בא לכם תבואו רמת אביב שבועיים, ואז אחרי זה קניון הגדול בפתח תקווה שבועיים, מקווה לראות אתכם שם. זהו, שיהיה לכולם המשך יום נפלא, והיה לי כיף להיות פה. לא לשכוח מה שאמרתי לכם במהלך הסרטון, אם הסרטון הזה עניין אתכם, תוודאו שאתם לוחצות לייק, או תרשמו אפילו איזושהי תגובה, שהאלגוריתם יראה שאתם מעורבים, שאתם אהבתם את הסרטון הזה, שהוא ימשיך בעצם להציע לכם את הסרטונים שלי, כדי שתוכלו לא לפספס שום סרטון. אני אוהבת אתכם, וניפגש בסרטון הבא. Love you! ביי יוש!